שלום, שמי אורית. ברוב זמני אני יועצת ארגונית, ובזמן הפנוי שלי אני משתדלת לטייל כמה שיותר בארץ ובעולם, ובמיוחד ביעדים אקזוטיים. חלקכם כבר מכירים אותי מאתר אקזוטיק ומההמלצות שאני מפרסמת באתר אקזוטיק, מטיולים שעשיתם לווייטנאם, קמבודיה, לאוס, סין, נפאל, הודו, טנזניה, גואטמלה, סיישל ועוד. ואם לא הכרנו עד היום אז הגיע הזמן, נעים מאוד. שווה להיכנס מדי פעם לאתר אקזוטיק ולהתעדכן. בסרטון היום אני אספר לכם קצת על המדריך שכתבתי במיוחד כדי שכל מי שנוסע למסע מופלא לקובה, וקובה זה בהחלט מסע, זה לא רק טיול, יקבל מידע תמציתי, חיוני, רלוונטי, מאורגן ומסודר בעברית, שיקל על בניית טיול החלומות שלכם לקובה, כך שלא תצטרכו לעבוד קשה מדי בליקוט המידע. המדריך לנוסע לקובה נבנה על בסיס ניסיוננו האישי ומחקר מעמיק לגבי אתרים בקובה, האוכלוסייה הקובנית, ההיסטוריה הקובנית והמצב בקובה שעד לפני כמה שנים הייתה מבודדת מרוב חלקי העולם. במדריך ריכזנו מידע תמציתי וחיוני שיעזור לכם בתכנון הטיול ויחסוך לכם הרבה זמן ועלויות. המדריך שבו תמצאו גם הרבה תמונות להמחשה, כולל מסלול מומלץ לטיול בקובה. המטרה שלנו הייתה ליצור מסלול שמשלב מלבד נופים ואתרים הרבה חוויות בין אישיות והיכרות עם אנשים ומנהגים. היה חשוב לנו לבנות מסלול שבו לא רצים ממקום למקום, אלא מתקדמים ונעים בקצב המאפשר ספיגה של האווירה הקובנית שהיא מאוד שונה מהאווירה במקומות אחרים, והיא באמת ייחודית, וגם ספיגה של המראות והחוויות, וכך היה. אז מה תמצאו במדריך חוץ ממסלול? תמצאו רקע כללי על קובה ומפה להתמצאות, מקומות שאסור לפספס כשנוסעים לקובה, מתי כדאי לטייל בקובה, איך הכי כדאי לטוס לקובה, איך מתניידים, מה אוכלים, איפה ישנים, ואפילו איך קונים בקבוק מים מינרליים בקובה, שזה עניין ממש לא טריוויאלי. ובנוסף חשוב מאוד מה לקחת איתכם, עם איזה ציוד אתם אמורים להגיע לטיול בקובה, כך שהטיול, שיהיה לכם באמת נוח לטייל בקובה, ועוד הרבה טיפים מועילים. במסגרת המדריך אנחנו ממליצים על סוכנות נסיעות מדהימה, The Heart of America, בהנהלת צ'לסי, שבזכותה היה לנו טיול נהדר ומאוד מאוד מרגש. צ'לסי והצוות שלה דאגו לנו לכל פרט, ובקובה זה חשוב מאוד, הרבה יותר מאשר במקומות אחרים. זה בטח נשמע מעניין. אז להורדת המדריך, כל מה שנשאר לכם זה להשאיר את הפרטים שלכם, או שתיכנסו כבר עכשיו לקישור ותורידו את המדריך לנוסע לקובה. מאז שנכתב המדריך לנוסע לקובה, הוא מסייע לנוסעים רבים לתכנן את הטיול שלהם לקובה, ואני מקבלת פידבקים נהדרים על המדריך מאנשים שהורידו אותו, וזה עושה בהחלט כיף גדול. אני רוצה לספר לכם, ככה לפני שאנחנו נפרדים, מה אהבנו בקובה. אז בראש ובראשונה אהבנו את האנשים החמים, השמחים, החייכנים, הנדיבים ומכניסי האורחים. את הווייב ברחובות, והרחובות בערים בקובה זה באמת חתיכת עניין, כי ההתרחשויות קורות שם כל היום ורוב הלילה, אז יש באמת חתיכת וייב שם ברחוב. את המוזיקה שנשמעת בכל מקום, בכל שעות היום וכמעט בכל שעות הלילה. את משקאות הרום המעולים שמשתלבים מעולה עם השמחה ברחובות. את המראות ואת האווירה שממש מדמים את שנות ה-50 וה-60 של המאה הקודמת, והתחושה של טיול במנהרת זמן. את הארכיטקטורה הספרדית המהממת, את המבנים שהשתמרו ושמתוחזקים עד היום באופן מעורר השראה, וכמובן את טיולי הטבע הרבים שעשינו, שכללו נופים מרהיבים, מטעי קפה, טבק, סוכר, והרבה ירוק שמשולב בהרבה טורקיז של מפלים, נהרות, וכמובן של הים הקריבי שמקיף את קובה. רוצים לשמוע על זה עוד? אני ממליצה לכם ללחוץ כבר עכשיו על הקישור שמיד יופיע להורדת המדריך, או למלא כאן את הפרטים שלכם, כדי שישלח לכם מיידית וכמובן ללא תשלום את המדריך בדרך לטיול החלומות שלכם בקובה. להתראות.